אז הוא היה ארוך וגם מייגע לעתים, אבל הנה כבר מתחילים לראות את האור בקצה המנהרה, אפשר לומר אפילו בקצה השבוע הבא, סוף החופש הגדול, ובצמוד לסוף החופש הגדול מתחיל לו הגן, גם כיתה א', התחלות חדשות שהן לא תמיד פשוטות. אנחנו עם דוקטור סוזי קאגן, מטפלת זוגית ומשפחתית בכירה, בעלת מרכז לטיפול רגשי בילדים ומבוגרים. שלום לך דוקטור קאגן. בוקר טוב זוהר. בוקר טוב. טוב, אז בוא נתחיל מההתחלה. כיתה א', אירוע לא פשוט, אני לא יודע אם הוא יותר מסובך להורים מאשר לילדים, אבל אני מניח שגם וגם. ככה זר של המלצות ורעיונות, איך אנחנו מורידים את מפלס ההתרגשות, אולי אפילו לומר השלילית בעיקר לקראת הדבר הזה. איך תומכים בילד? אז זהו, אז אמרת את משפט המפתח הכי חשוב, שזה אולי גם ההורים. אנחנו מתייחסים קודם כל בקליטה, במעבר, בהכנה של הילד, האדם הראשון שאנחנו מתייחסים אליו הוא דווקא ההורה. זה שבאמת נכנס כבר ללחץ ולחרדה, שנשאלות השאלות איך הילד שלי יסתדר ואת מי הוא מכיר, ואולי הילד ההוא מהגן שנורא הציק לו שנמצא פה בכיתה החדשה מיועדת, גרום לו לעוגמת נפש לאורך כל 6 שנים הבאות. אתה יודע, יש המון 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 חרדת הורים, עוד לפני שהגענו לילדים. אז אנחנו צריכים קודם כל להתייחס למסרים שאנחנו מעבירים לילד. אתה יודע שכשאנחנו מוסרים את הילד, למשל לבייביסיטר, הנה שאלה שהרבה שואלים אותי בפייסבוק, כשמגיעה בייביסיטר חדשה, איך אני מרגיל את הילד שלי אליה? והרבה פעמים אני אומרת, שדר שמגיע אדם שאתה בוטח בו, אדם שאתה משאיר את הילד שלך במקום בטוח. ואז השדר הזה, איכשהו עובר לילד גם בלי מילים. בוא תתחיל לדבר חיובית על הבית ספר. כשאתה מדבר על החרדות כהורה, אל תדבר אותם בנוכחות הילד. לא בטלפון, בהנחה שהוא לא מקשיב, ולא בתוך הבית. אגב, מבחינת זמן, מתי צריך להתחיל לדבר על זה? עם סיום הגן או סמוך יותר? אז הטיימינג הוא בדיוק עכשיו. הזמן הנכון ביותר להתחיל לדבר עם הילד ולהתחיל להכין אותו הוא בדיוק עכשיו. התוכנית שלך בדיוק מדברת על הרגע הנכון בלהתחיל. מתחיל שיח סביב זה, אבל השיח הוא לא שיח אובססיבי. לא כל היום עכשיו מדברים על זה שבעוד שבוע וחצי מגיעים אל הגן, אל כיתה א' ועוד שבוע וחצי. כן, זה לא הנושא המרכזי עכשיו שצריך לעסוק בו, זה מה שאת אומרת. נכון, כן. נכון, אבל להתחיל לדבר ולגעת בו על הדרך. זאת אומרת, הולכים לקנות תלבושת בית ספר לכיתה א'. נשארו לנו עוד 10 ימים. בואו נתחיל לעטוף את הספרים והמחברות. והמלצה מאוד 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 משמעותית היא ללכת לבקר את בית הספר או את הגן החדש יחד עם הילד מהיום 3 פעמים לפחות עד תחילת שנת הלימודים. לבוא לעזור לו להכיר את הסביבה הגיאוגרפית, להראות לו איפה נמצא מרחב כיתות א', איפה השירותים למשל, מה זה מזכירות ולמה ניגשים למזכירות. דברים שנראים לנו כמובנים מאליהם, שהילד כן יעבור הכנה אליהם ביום הראשון לכיתה א', אבל לעבור את ההכנה הזאת בהמולת הילדים, כשרצים במסדרונות ויש רעש וכל כך הרבה גירויים, זה מציף אותם. בואו, כשרות שקט. אנחנו צריכים להזכיר גם להורים, ואני אומר את זה גם מניסיון אישי, כאילו בילד הראשון, אנחנו גם מוכנים להביא אותו 7 פעמים למסגרת החדשה, את יודעת, עם הילד השני, עם הילד השלישי, אתה כבר טוב, הוא יסתדר, כיתה א', אנחנו פחות מתרגשים מהסיפור הזה. אתה יודע מה, והם מסתדרים, זה לא שהם לא מסתדרים, אבל אנחנו שואלים את עצמנו כהורים, מקלים עליהם או לא מקלים? מותר לילד גם להסתדר, אבל בוא נחשוב כהורים מודעים והורים שרוצים לעזור, כמה אנחנו יכולים. עכשיו תסתכלי, בגיל הזה, אני מניח אני לא אומר רוב הילדים, אבל חלק מהילדים, הם לא בדיוק מספרים על כל מה שהם עוברים, מה שהם מרגישים. איך אני יכול לזהות כהורה מפלס דאגה או חרדה שהוא גבוה ממה שלטעמי צריך להיות? שאלה מצוינת, ויש לה תשובה אחת פשוטה. בוא ותצפה בילד שלך, האם הוא מתחיל בהתנהגויות חריגות, בלי לדבר, למשל. ילד שהיה רגיל להירדם בקלות ופתאום לא מצליח להירדם בקלות, זה אות.
ילד שהאכילה שלו הייתה אכילה נורמטיבית ופתאום היא מוגברת או מפסיק לאכול ועוד. בלי לדבר, הם נותנים איזשהם התנהגויות שהן חריגות לילד. זאת אומרת, שאם הילד אף פעם לא היה נרדם מוקדם, וגם עכשיו הוא לא נרדם, זה לא אות. השינויים בהתנהגות שהם שינויים שההורה אומר, זה לא הילד שלי, משהו שם קורה לו, הוא מרטיב פתאום, הוא לא נרדם, האכילה, הוא מסתגר, הוא מתפרץ בהתפרצויות זעם. אלה סימנים ללא מילים שאומרים הילד עובר משהו וקשה לו. עכשיו, בוא לא נרוץ ישר להתעללות ואסונות, אלא יכול להיות שזה חלק של מעבר. 3 שבועות ראשונים, אחרי 1 לספטמבר, הם זמן נורמלי לביטויים כאלה. אם הם נמשכים אחר כך, אז יכול להיות שצריך להיעזר באנשי טיפול או בצוות של בית הספר. עכשיו, מה מניסיונך, מה בעיקר מקור הדאגה, חרדה אצל הילדים? מעבר לזה שהם הולכים למקום חדש ולא מוכר. אתה יודע, בחדש הזה יש המון רכיבים. למשל, הריח הוא אחר, הרעש הוא אחר. פתאום הרבה חושים שלהם משתתפים בתוך משהו לא מוכר. לוקח להם זמן להתאקלם, גם כשילד עובר דירה, ושזה משהו מאוד מגן ומוגן ותומך, הוא עובר איזשהו שינוי בכל החושים שלו. הראייה, הריח, השמיעה, והחרדה מתחילה להיות מוצפת עם תחילתו או עם היום הראשון של הלימודים. מה שעוד מפחיד את הילד זה את מי אני אכיר ואת מי אני לא אכיר. האם יהיו לי חברים? אלה שאלות שמטרידות אותם בדיוק כמו אצל מבוגרים שמתחילים נגיד עבודה חדשה. ואפשר אבל כן אולי לארגן מפגש עם ילדים שהולכים לאותה מסגרת, ואפילו אם הם לא מוכרים, לא? ליזום משהו כזה. נכון. אז אם אתם עוברים לעיר חדשה או לשכונה חדשה, בואו תנצלו, אני יודעת שחם נורא, אבל תנצלו את שעות בין 4, לכו לגינה הציבורית הקרובה לבית הספר. כי לשם יגיעו עוד ילדים, כנראה, ואתה יודע, לפעמים היכרות בין ילדים לא צריכה להיות היכרות מעמיקה. הם ב2 דקות יכולים להתחבר, אבל הם יראו פתאום פנים מוכרות, ואולי ילדים שהם כבר שיחקו איתם פעם, או התחרו איתם על המגלשה. אפשר לנסות באיזושהי עשייה סביב גן המשחקים, גן השעשועים, להרוויח פעמיים. גם הנה הילד יצא קצת מהבית, וגם הוא הכיר עוד ילדים. משרד החינוך גם עושה עבודה נפלאה. הוא יומיים לפני תחילת שנת הלימודים מזמן את הילדים לפגישות אישיות או לפגישות קבוצתיות. מאוד מקל על הרבה ילדים, לא על כולם. כן, תאמרי לי, ישנם מצבים שבהם הורים מגיעים בבקשת עזרה וייעוץ, ובכלל, ואני אומר ושמים את הילד בצד, כלומר שהם בעצמם מודאגים מאוד, מוטרדים, הם בחרדה מהדבר הזה, כי הם סוחבים איתם אולי מטענים מהעבר שלהם. נכון, נכון. יש לי אימא כרגע, זוג הורים, אבל האימא מתמודדת מאוד מאוד קשה עם הכניסה לכיתה א' של בן שלה. יש לה תאומים, ואחד הבנים הוא ילד יותר רגיש ויותר עדין. היא מגיעה אליי לטיפול כאימא, כי כשהיא נכנסה לכיתה א', שבועיים לפני כן ההורים שלה התגרשו. והחוויה הזאת של כיתה א' מתקשרת אליה לאסונות. אז תאום אחד שלה הוא ילד כזה שהכל עובר לידו, ומול הרגיש היא לא מצליחה לאסוף את עצמה. היא לא מצליחה להיות לו לתומכת, כי הרגישות שלו והחרדה שלו מחזירים אותה להיות ילדה בכיתה א'. אז צריך להיות ערים למקום הזה. ומה שיפה אצל האמא הזאת שהיא באמת הולכת לטיפול. שהיא באמת דואגת לעצמה ולא יוצרת את כל החרדה הזו עבור הבן שלה. כן, יפה. האם אנחנו צריכים לפנק את הילד ילדה יותר לקראת השנה החדשה? כלומר, האם צריך לרפד אותו ביותר ממתקים לגן או לכיתה א', או איזה מתנה קטנה? לא, שאני אדע, אלו הוצאות כרוכות בסיפור הזה. אתה יודע, אנחנו בדור כזה שאנחנו כל הזמן עובדים על פיצויים. כן, כן. אנחנו כל הזמן, ההורים בא מאוחר מהעבודה, אז הוא בא עם פיצוי. אנחנו מנסים
לחול מטעם העבודה, אז יש פיצוי. הורים מתגרשים, אז יש פיצוי. אבל נכנס לכיתה א', אז יש פיצוי. אז בואו רגע נרגע עם הפיצויים. אני חושבת שאפשר להכיל אותו יותר, שהפינוק יבוא מהמקום הזה, להכיל אותו יותר, להחמיא לו על החוזק שלו ולשרוד את כיתה א'. אולי אפשר לצ'פר בארוחה משפחתית, אבל לא במשהו, לא איזושהי מתנה, שאתה בא ביום הראשון ואתה נותן לו מתנה שהוא התחיל את כיתה א'. אתם רוצים לציין את כניסתו לכיתה א', שזה לא יהיה כתגמול ליום הראשון, שזה יהיה אולי מראש. בימים הראשונים תעשו שיהיה לו נעים. זאת אומרת, תיצרו סביבה יותר רגועה בבית, תכילו את החרדה ואת הכעס ואת ההתפרצויות שלו, תנו לו יותר שקט, אל תהיו נודניקים. זה הפיצוי. ולא דיברנו על חוליה חשובה מאוד, וזה הצוות המקצועי שאמון על הילדים שלנו שם. ושוב, גם מניסיון אישי, אנחנו חיים בעידן שבו אנחנו מבקרים, מלשון ביקורת, כל דבר. ואנחנו רואים את המורה החדש, את המורה החדשה, את הגננת החדשה, ותמיד יש לנו להורים מה להגיד, איך לשפר, איך לייעל. לא צריך לתת להם קצת יותר קרדיט, ולא רק בשביל הילד? אז זהו, אז אנחנו צריכים להתחיל במשפט שכל הורה צריך להגיד לעצמו. בית הספר הוא לא האויב של הילד שלך. אתה לא שם אותו במקום היום ונוראי. לפעמים צוותים צריכים קצת יותר הכוונה, אולי קצת יותר תשומת לב, אבל חבר'ה, אתה יודע, עד שלא נהיה שם לא נבין כמה זה קשה להיות עם כל כך הרבה, זה לא ילד יחיד שם, הוא בין רבים, ואנחנו כן רואים שהורים שנתנו, ממש מחקרית זה נבדק, שהורים שנתנו קרדיט למערכת, שגיבו את המערכת, הילד שלהם צלח את זה טוב יותר. התייחסותו למערכת החינוך והיכולת שלו להיות בבית הספר הייתה טובה יותר. מחקר חד משמעית. אז בואו נעזור לילדים האלה. כשהילד חוזר מהמסגרת, לפחות בהתחלה, בוא נאמר, זה כל יום לעבור על מה שקרה איתו שם במסגרת? זה מאוד מתיש אותם. והם פותרים אותנו באיך היה היום? בסדר. כן, נכון. או בכן. אז כי השאלה הזאת היא שאלה שאתה יודע, אנחנו שואלים אותם את זה מאז שהם מתחילים את הגן. איך היה היום? יש מין איזה וי שההורה עושה והילד עושה. איך היה? כיף. איך היה? בסדר. צריך להתחבר לאיזשהו רכיב אחד. היום נהיה השיעור הראשון בהתעמלות. יש לכם מורה או מורה? מורה. אוקיי, הילד נתן נתון. תסתפקו בזה. הוא לא יכול כרגע לתת דוח יומי קבוע על מה היה היום. זה מתיש, זה מייגע וזה חופר. לסיום, אם היית... כן, כשאת מסתכלת על התקופה שלנו היום, ואם תקחי 10 שנים אחורה, 20 שנה אחורה, אנחנו מודעים יותר, פתוחים יותר, מכילים יותר? כן, וחרדים יותר. כלומר, החרדה התווספה למודעות, ליכולת, להבנה, והחרדה מאוד מקשה על הילדים. כן. דוקטור סוזי קגן, מטפלת זוגית ומשפחתית בכירה, בעלת מרכז לטיפול רגשי בילדים ומבוגרים, שיהיה לכולנו בהצלחה ותודה רבה. תודה זוהר, יום טוב. יום טוב.